פה זה דיבור על משטרת ישראל, אז אנחנו ניתן יש פה מומחה למשפט, משטרת הכל. כלומר, יש פה כמה מומחים בוועדה הזאת, מומחים לרגע. גם אתה מומחה לחקירות. אני כלקוח מומחה גם מומחה לחקירות. בוא תספר לנו קצת על הפגסוס, שנדע מה העניינים שם. אני מכיר את החברים שלו המומחים. בוא נעצור פה, יואב, אתה יודע, לא, אל תתחיל עם משטרת ישראל, כי עדיף שלא לזלזל בך ואל תזלזל בנו. חבריו הטובים היו חברים שלי, חבריו הטובים המומחים הגדולים. רק מהיום שני חוויות. חברת הכנסת גוטליב לדעתי חזרה עוד פעם, היא קיבלה כוחות ויש לה זמן לצעוק, תיתן לה את הזמן המתאים, לא נפריע לה. תקשיב, אני רוצה להגיד משהו לסגלוביץ'. אני רואה לך ואני רואה אותך. אל תתבלבל, רואה לך ורואה אותך. אתה מגן על מערכת, דרך אגב, שהמינויים שמה רק פוליטיים. משפט שלא אז לטעמך זה צריך להיות המערכת הכי מושחתת במדינת ישראל, כי שם המינויים רק פוליטיים. גם אתה מונית פה. וזה חבריו הטובים ביותר של סגלוביץ' רק פוליטיים.